תראו, זה מגניב. מוכנה? תסתכלי. ככה. ככה. אני אומר את מילת הקסם ואני זורק. רגע, אני זורק. כשזה יעוף לגובה זה הופך ליונה אמיתית, תחזרו אחריי. רגע, אחריי, לא לפניי. פוקוס, פוקוס. מילים פוקוס. אברה, קדברה. והמשפט האחרון, ביסלי ו... אני יכול לזרוק את זה? תראו, זה יונה אמיתית. 3, 4. רגע, זה לא הצליח. 3, 4. רגע, למה זה לא עובד? רגע, לא, זה לא מקולקל, זה לא, שנייה. יש פה איזה תקלה, למה זה לא עובד? אני יודע למה זה לא הצליח. אתם יודעים למה? כי לא התלבשתי, אני בכלל לא נראה כמו קוסם. איך אני אעשה את זה? אבל את נראית כמו קוסמת. אולי תעשי את זה את. אחי, אני אראה לך איך. ככה, את זורקת, יש לך יונה אמיתית, תעשי לבד. רק תבטיחי לי דבר אחד. אתם יודעים מה קרה לי אתמול? אתמול הייתי ביום הולדת של ילד אחד. נתתי לו להחזיק את המניפה, אתם יודעים מה הוא עשה? תסתכלו, הוא עשה לי מה זה בלגן הילד הזה. הוא לקח את המניפה, הוא משך אותה בכוח, אבל מה זה בכוח? הוא ממש, בכוח, ממש. הוא משך את זה, מה זה חזק? תראו מה הוא עשה. הוא שבר לי את המניפה, קניתי מניפה חדשה, ליום הולדת שלך קניתי מניפה חדשה, הנה, מברזל הפעם, שלא יהרסו אותה. ככה, אתה רואה איך אני עושה? ככה, את מנפנפת, זורקת, יש יונה אמיתית, תעשי לבד, יאללה. 3, 4, מה עשית? למה עשית את זה? מה פתאום היה ככה? אני לא מאמין, ילדים, תראו, הבאתי לה מניפה, יחזיר לי מגרפה. תחברי את זה בחזרה. אתה יודע, אתם מחברים? אני אגלה לך. תוסיפו. לא, תעשי באמת. 3, 4, טוב, ילדים, בוא נראה מי חברה. חברה כזה. אז תעשי את זה עד מההתחלה, בוא נתחיל, יאללה. 3, 4, תני לי את זה רגע.